מה שלא מפסיק לרתק אותנו בעבודה עם אסי דיין, היא האינטימיות שנוצרת איתו בכל מפגש מחדש. אתם כנראה שואלים את השאלה, הדי הגיונית, למה אסי דיין? למה עכשיו? למה עוד סרט עליו? כשניסינו להבין את הדמות מהתחקיר, מכל הרעיונות שנערכו איתו, בכל הסרטים שכתב וביים, משהו היה לנו חסר. משהו לא שלם שלא הניח לנו. כבר מימי הצילום הראשונים, התמונה התחילה להתבהר. בכל פגישה הגיע אסי אחר. פעם הוא הגיע מדוכא, פעם ממלמל, פעם עייף, לפעמים לגמרי מחוסר הכרה, לפעמים מחוייך, לרגעים צלול, אדיב וגם חייכן. אחרי חודשים של פגישות ושיחות אינטימיות, החלו להיחשף החלקים החסרים. פגשנו את הבן אדם, את אסי, לא את הסיפור המשפחתי הכואב, לא את הפרובוקטור המסומם, אלא את האיש שעומד מאחורי היצירה, הכישרון, השיגעון ויכולת הביטוי יוצאת הדופן שלו. אספנו בשבילכם כאן מעט חומרים ממה שכבר צילמנו, ואם אחרי צפייה בכמה דקות הבאות אתם מרגישים שאתם רוצים לשמוע עוד, אתם מוזמנים לקחת חלק בפרויקט שהוא לגמרי מחוץ לקופסה, על אדם שאי אפשר להכניס אותו לשום קופסה. אסי דיין. כשאתה חושב על זה שהדברים האלה יראו, יאמרו, יעשו, כל זה אחר מותך, אז יש, אז אתה חושב נצחית. האופן של החשיבה שלך הוא לטובת הנצח. זאת אומרת, מה אתה אומר בעצם בסופו של דבר, באופן המהותי, המשמעותי ביותר שיכול להיות? זה ייצור בי או בכל אחד אחר שיצור זה. הרגשה שהוא מדבר את דבריו האחרונים, לדעתי, תרוץ שתי אפשרויות, יש אחת שנחיה כמו הצד של האמא, 97, 96, אמא שלי בת 90, או לא, כמו אבא שלי, הוא עומד בגיל 65. זו אופציה שהיא טובה לכם. זאת האופציה יותר, גם יותר נראית לי, אפילו עדיפה. חושבים שישנו איזשהו קשר בין יצירתיות ובין דיכאון בתור סימפטום. בין רגשות ויצירות ודאי שכן. בין יצירתיות ודיכאון אין קשר לטעמי, טעמי. יש קשר בין אם אתה לוקח בין יצירות ודיכאון, אבל הדיכאונות אתה יודע שהם מופיעים כמעט סימפטומים בתופעות לוואי של 90% מהמחלות. זה סתם, זה עניין של מצב רוח וכזה או אחר, מייג'ו, לא מייג'ו. אתה לא צריך לדיכאון שלא תרצה, אתה צריך להיות שייקספיר עם איזה ראש מיוחד, עם דמיון, ובעיקר, אם אני יכול להגיד מניסיוני, הדיכאון שהייתי מושפעת בדברים האלה, בטבע שלי, לא מג'וי, ככה, אם זה חשמל. הדיכאון הוא בא אחרי היצירה, ולא לפניה. רוצה לחשוב על זה, לכתוב על זה מאמר ביחד, לנסט, $100. ‫לסחסני, זה יותר באמת, ‫קודם את קלוזאפים וזה, ‫את המדרש יותר. ‫וזה סוג של צ'אנג ש... ‫אני לא לסחסן, אבל לפי זה מעניין אותי. ‫וככה, בהרגשה שסוף סוף ‫זכיתי בתפקיד שהייתי ‫מהגירעון הנצחי שלי בכישרון, ‫לגלם תפקיד הדורש ממני להיכנס אליו, ‫להכיר את מוצאו, משקלו, הוריו, ‫או כל דבר שהתרחש בחייו, לפני השנייה שבו הוא מופיע למסר. גם אז, מי שנוכח מול המצלמה לא היה ולא רצה להיות שחקן, אלא בחור שהתפרנס מאוסף של אינטואיציות מול טקסטים ואירועים שניסיתי להגיב מולם על ידי ניחוש העניין שכמעט תמיד היה בעצם הפעם הראשונה שראיתי את התסריט. או את השחקנים שתמיד הפתיע אותי בכישרון שהם לעשות כאילו הם שחקים, בוכים, צועקים, נוחשים, סובים, והכל כאילו כזה, שאני לעומתם נאלצתי לבקש מהבמאי שיכתבו לי את השורות על ביסטולים ואפילו להעמיד את הביסטולים במקום השחקנים כדי שגם לי יהיה כאילו משלי. אבל בעצם זה שאתה כותב את זה, זה בעצם, זה מלבה את זה. אתה יוצר מרחק יותר גדול בינך לבין מי שאתה כשחקן, אבל בסופו של דבר מבחינת הצופה אתה שחקן. אתה אומר בזה שעשו לי כאילו להגיד שום דבר, לקבל את הדין ש... לא, אני לא שחקן. אני באמת לא שחקן. אני חושבת שאנחנו באים לעולם הזה מאיזשהו אופן שגדלנו בו,
שקובע איזה מין חיים יהיו לנו. ואני חושבת שהעניין הזה שילדים זקוקים לצעצועים ולמשחקים, זה בגלל שפתאום מציעים להם איזה מין מקום כזה גדול עם כל כך הרבה דברים, ומה עושים עם זה? איך מסתדרים עם זה? אנחנו, האומנים, מין ילדים כאלה, הצעצועים האלה זה היצירה שלנו, שמאפשרת לנו להתקיים. אם אני יכולה להגיד מה זה בשבילי דיכאון, זה להרגיש כמו קלקה. זאת אומרת, אין טעם, אין ריח, אין כלום, אין רצון. לכן אני כופרת לגמרי במשפט המפתח שהדיכאון הוא מקור ליצירה, ואתה גם אמרת שאתה לא מסכים לזה, נכון? היצירה גורמת לדיכאון, בעיקר שלי. זאת אומרת, מה שהיה קטע שחגי מהם, ואומר, תעשה את זה ככה וכך. ואני פרסתי בבכי, על איזשהו קטע. זה היה משהו שקשור לאבא שלי, שמת בסרט, והיא שואלת, ואסי לוי, שואלת אותי, כאילו בהקשר למשהו שקשור אליה בכלל, לטיפול. אבל אני לוקח את זה עד הסוף אליה אישית. זה נדיר, כי בכל החיים שלי לא רציתי להיות דומה לאבא שלי. אני רוצה להסביר למה אני לא צריך, למה אנחנו לא דומים להורים, או לא רוצים להיות דומים. וזה כן צריך, לא צריך. פשוט בכיתי. אנחנו כבר הרבה. אני בסדר, תודה. אני מצטער על אבא שלך. ראיתי את העמוד אבא איתו. לא. זה הכל התעצות אדירה של החמצה. 17 שנה לא דיברתי איתו. הוא היה אבא אדיר בגלל שזה טירוף שאני כל כך מצטער על זה. עכשיו, לא שהוא היה אוהב אותי. הוא לא אהב אותי. הוא בכלל לא אהב אותי משפחה. אתה באמת חושב שהוא אהב? לא, לא. בגילים יותר, ממש לא. הצבענו אותו. בצדק. העניין הזה של סרטים שהם ביוגרפיים, הם שונים גם בסיבה שלהם, ויכול להיות שזה בא מדיכאון או מי... לא יודע, אבל מבחינה זאת, אין הבדל בין יוצרים של דברים ביוגרפיים ובין כל אדם אחר. זה לא שייך ל... זה יצירה של דבר אישי, שאתה סוחב איתו, ואם אתה ממשיך איתו, אתה מפסיק להיות יוצא לפי דעתי. אני חושב שיש בעיה בקולנוע, אבל עקרונית. יש בעיה עקרונית באנשים שעושים קולנוע. הם לא באים לדיסציפלינות אחרות. הם לא באים נניח, הם לא מכניסים דיסציפלינות אחרות. זאת אומרת, שאם נניח אתה לומד קולנוע ובוגר שפיגל או משהו, אז אתה יודע כל הקולנוע, גם לא חוכמה גדולה שנייה, עד 100 שנה זה... 10,000 שנה זה ספרות, זה 100 שנה זה קולנוע. אז קודם כל יש בעיה של הם לא, אף אחד לא מכניס אינפורמציות שבאות, שהוא מכיר אותן מהפילוסופיה. ההרגשה הזאת היא רעה, זאת אומרת, א', גם מבחינת טכנית, זה מתעסק בשבע אומנויות או שש אומנויות על אותו מישור. יש לך מוזיקה, צילום, איפור, תפאורה, כל ההתחברויות האלה הן תמיד אחד לחשבון השני. קומץ מחוביי, גודל קומץ יסועיו, של הבשר בדרך כל דרכו ארוכה. הייתי פונה שנה אחר שנה, שנה אחר שנה בצלם, מתמעט והולך בדרך כל צל, כשהוא מצטייד בזווית ישרה עם השמש, באחרית תהיה פה הפוגה בין הנוזלים לחומרים, ואני מנוי לחומר וקומץ מחוביו, ממונה על המוות וקומץ גינוניו, הלכות מיטה ועיסוק הטורדני, כמה, כמה כבר אפשר לשאול מה יהיה בסופי. אני רוצה למות, אבל אני פוחד מזה. יש עניינים שהתאבנות יש בהגדרה שלי, שלה, והייתי 3 שנים, באופן מאוד מאושפז, זה עניין של דיכאון, שבו אתה עסוק רק באמת אולי בזיכרונות מהעבר, ואתה הולך בחצי יום, אתה בקופת חולים, ויש עוד 3 שעות בבנק, ומברר את הפרוטוקול. כל זה בקיצור זה לא איכות חיים. אני, מצד שני, תגיד לי שאם אני אחיה כמו טולסטוי כזה,
ביצירה, אז אני לא בטוח שאני כך רוצה למות. בקיצור, אני רוצה לומר שיש לי הרגשה שאני אולי הגזמתי ברצון לייחס את המוות, לנחס את המוות, דברים שלא שייכים לו. זאת אומרת, יכול להיות שאני כבר מת, זאת אומרת, על זה אני יכול יותר לדבר. אני מרגיש שזה מין עייפות קיומית, ולא חרדה קיומית. אני חושב שבסך הכל, אני פחות ופחות רוצה לחיות במישור הזה של נורא הייתי רוצה, כאילו, כמעט על גבול המוות מבחינת כל זמן שאני יכול להיות עירות מסוימת, או התעניינות, סקרנות, ולהגיב את טוקבק, אבל לא טוקבק, האמיתי. אם זה לא יקרה, והביוגרפיה לא תכתב, זה לא ביוגרפיה סתם, זה כאילו, אני רוצה להיות כמו פרוסט. מי לא, אין מה לעשות.